גנבת ילדים, מה זה? אתה לא רואה שאני מתפרנס? מה התפקיד שלך? אני גונב אותם ואני מוכר אותם. כן? ואני מתעשר מזה. אתה גונב ילדים ומתעשר מזה. תתבייש. ככה אמרת. אתם אנשים מופרעים, אתם לא מבינים אתה עבריין פושע חילת. הנה לכם, הנה. הנה, ראית מה זה עכשיו? עובד סוציאלי? כן. מול העיניים שלך אמר, אני חוטף ילדים ומתעשר מזה. מה זה אומר? שמדינת ישראל חוטפת ילדים. איפה? פה בארץ? כן, פה בארץ. בבית חולים פייסל. בשנת 23. לפני כשנתיים. התינוק ירון אילן נחטף מידיי. בעודי מניקה אותו. התינוק שבתמונה. ירון אילן משה. נחטף מהידיים שלי בעודי מניקה אותו. לפני כשנתיים, הוא היה בן 11 יום. בן אדם הזה אמר שהוא גאה בזה, הוא מפרנס מזה. ראית את הבן אדם הזה? הוא אמר שהוא גאה בזה. שחוטפים ילדים, מאמללים. הרווחה. מאמללים. אתה זוכר את יתומים ילד התימני? ואלמנה לא תענון. כל האלמנה והיתום לא תענון. כל האלמנה והיתום לא תענון. אך מדינת ישראל מענה יתומים ואלמנות. אני בחג הפסח, במקום שישב ולא סדר עם ילדיי, ישב אני ואימי לבד. בגלל מדינת ישראל לא רוצה לשחרר את ילדיי אליי. ילדיי יחגגו את חג הפסח עם אנשים זרים ולא איתי. שופטים זהו. זה לא